היי, ברוכים הבאים למטבח שלי עם שרה אודיה. תודה רבה שהצטרפתם אליי. היום אנחנו הולכים להכין ממולאים אחד הטעימים בהבטחה מלאה. בואו נפתח. וואו, אחד הטעימים, וחייבים כמובן לטעום. ניקח לנו טעימה, ניקח לנו עגבנייה אחת. וואו, כמה שזה נראה טעים, וכמובן גם אחד היפים. תראו איזה מהמם זה נראה. בואו נטעם. וואו. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם בורא נעים ונאות. חם, אבל טעים. וואו, אחד הטעימים. פתיח, מתחילים. טוב, תודה שחזרתם. אז נתחיל. יש לי פה גמבות, קישואים ועגבניות. אנחנו קודם כל חותכים להם את החלק העליון שלהם. 2 עד 3 סנטימטר, ואנחנו מוציאים את הבפנים שלהם, וכמובן משאירים את המכסה, שאחרי זה נוכל לסגור את זה כשנשים בסיר. וכמובן שלעגבניות הבפנים שלו אנחנו נשמור ונשים את זה בצד, כי אנחנו נצטרך את זה לבלילה של הבשר. וככה הבפנים שלו צריך להיראות, ריק, לא צריך לקלף ממש שיהיה דק. טוב, נעבור לקישואים. קישואים כמובן חותכים את החלק העליון, וככה זה נראה. לי יש מכשיר מיוחד בשביל להוציא את הבפנים שלו, כל אחד ואיך שנוח לו, יכול להשתמש עם כף, יכול להשתמש עם משהו כזה מיוחד בשביל להוציא את הבלילה של קישואים. כמובן אנחנו משאירים את הבפנים של הקישור, שיהיה לנו לרוטב שלנו. טוב, אז נעבור לבלילה של הבשר. אני לקחתי צור אחד של כוסברה, כמובן נשים אותו ונטחן אותו. נשים את זה לבפנים, כמובן שטוף, כשר, שכמובן בדקנו שאין שום תולעים, שזה מאוד חשוב, ושני בצלים, חתוכים כמובן לרבעים, ונטחן. נוסיף 5 שיני שום גם לבפנים. מעולה, אז אחרי שאנחנו טחנו, אנחנו נכניס את זה לתוך הבשר. אני לקחתי קילו, כל אחד וכמות כמובן שהוא רוצה. בשר בקר, בלי שומן, רגיל, מה שאנחנו קונים בסופרים. בואו, נכניס עכשיו, נכניס. אז יופי, אז אחרי שהכנסנו את הכוסברה עם הבצל והשום, אנחנו מוסיפים את העגבניות ששמרנו מזה שחתכנו את העגבניות. נוסיף את זה לבפנים וניתן לזה ערבוב טוב. טוב, אחרי שהכנסנו את התבלינים והכנסנו גם את הכוסברה, בצל ואת העגבניה, וכמובן גם את השמן זית, כמו שאמרתי 3 כפות, וכוס וחצי של אורז כמובן שטוף, מכניסים לתוך הבשר שלנו. למה בעצם אנחנו מוסיפים את האורז? האורז בעצם נותן לנו שהבשר שלנו לא יהיה דחוס, הוא יהיה כזה אוורירי. כשאנחנו נחתוך את נגיד הגמבה או את הקישור, אז אנחנו נראה שבעצם הבלילה שלנו היא נפוחה ואוורירית, כמו קציצות אווריריות כאלה. אז אותו דבר, זה למה אנחנו מוסיפים בעצם את האורז לממולאים לבשר שלנו. יופי, אז אחרי שהרבבנו, אנחנו נתחיל למלות לנו את הירקות שלנו.
מעולה, אז עכשיו אנחנו נתחיל למלות לנו את הירקות. כמה שאני אוהבת ממולאים, הדבר הכי אהוב עליי. אני אישית יכולה לאכול בכמויות. יופי, אז אחרי שאנחנו סיימנו למלות את כל הירקות שלנו, כמובן אנחנו גם לא מפוצצים, כי אחרי זה, עוד פעם כמו שאמרתי, האורז הוא ייתן לנו את הנפיחות של הבשר עצמו, אז לא למלות אותו ממש עם גבהה, ממש כמה שאפשר הכי שטוח שאתם יכולים. יופי, אז עכשיו אנחנו נעבור להכין לנו את הרוטב לממולאים. נחמם קצת את המחבת, נוסיף שמן זית בנדיבות, מעולה, ניתן קצת לשמן להתחמם ונמשיך להוסיף לנו את הבצל ואת את הקישואים שהוצאנו את הבפנים שלהם, אנחנו גם נטיין את זה. יופי, נוסיף לנו את הבצל, ונוסיף גם את הקישואים, וניתן לזה שזה קצת יקבל צבע, ואנחנו נמשיך להכניס לנו את שאר המרכיבים שלנו. נוסיף לנו גם שום, אני שמה בערך 4 שיני שום, נוסיף את השיני שום שלנו, איזה ריח, רק אם הייתי יכולה איכשהו להעביר לכם את הריח, הייתי עושה את זה ממש בכיף. וואו, אני כבר מחכה לתוצאה. טוב, ניתן לזה קצת לטגן את עצמו, אחרי שנטגן אנחנו נמשיך להכניס את הרוטב וכמובן את הטיבול. יופי, מעולה, אז אחרי שתיגענו את זה קצת, נתחיל להוסיף את העגבניות מרוסקות. לא רסק עגבניות סמיך, אלא עגבניות מרוסקות. נוסיף לבפנים. עכשיו נוסיף את הטיבול שלנו. 2 כפיות של מלח. כפית וחצי של פלפל שחור. שתי כפיות של פפריקה אדומה מתוקה. קורקום, כפית אחת, שטוחה. אני אוהבת לשים ברוטב שלי לימון כבוש, כפית אחת, נותן את החמיצות פשוט של הרוטב עצמו, ולמתיקות אנחנו נשים סילן, בערך 2 כפות, וניתן לזה ערבוב. מעולה. יופי. עכשיו אנחנו נניח לנו את הירקות שלנו, הממולאים, נניח לנו במסודר, שיהיה מקום לכולם. מעולה. עכשיו אנחנו נוסיף לזה מים, לא עד הסוף, אני תכף אראה לכם. בסיר שלי בערך יצא 3 כוסות של מים, כמובן אם הסיר שלכם יותר קטן אז זה אולי 2 כוסות. וזהו, ובוא נגיד ככה שסיימנו. יופי, אז אחרי שהוספנו את המים, סוגרים עם המכסה לבערך שעה, שעה וחצי, על אש בינונית לא גבוהה, ובעזרת השם נחכה לתוצאה. והנה התוצאה שלנו, איזה סיר של קול טוב, וואו, נראה טעים,
ואני מבטיחה לכם שזה קל, וכמובן גם מהיר. טן עשינו, ויש לנו ממולאים, אחד הטעימים. אז אם אהבתם את הסרטון שלי, תעשו לי לייק, תעשו עוקב, ותרשמו לי בתגובות איך יצא לכם, וכמובן אני עונה לכל שאלה. רציתי להגיד לכם תודה רבה על כל התגובות שלכם, על הלייקים שלכם ועל השיתופים שלכם, תודה רבה על הכל, אתם ממש מחממים לי את הלב. אז תודה רבה שהייתם איתי במטבח עם שרה אודיה, להתראות.